דף תרגילי מספר 17, שיטות פתרון, מתחי צמתים. תרגיל מספר 7. נתון מעגל חשמלי, מבקשים לחשב את הזרמים בענפי המעגל, לבנות את שלד המעגל ולבדוק את מאזן ההספקים. נפתור את התרגיל. ראשית נסמן את הצמתים ואת צומת היחוס. במעגל הנתון יש לנו צומת יחוס 0, ועוד שני צמתים שסימנו אותם ב-1 ו-2. נחשב עכשיו את המקדמים של מתחי צמתים. G11 זהו סכום מוליכויות של כל הענפים שנוגעים בצורה ישירה בצומת 1. לכן G11 יהיה שווה, בענף השמאלי יש לנו שני נגדים, R1 3 אום ו-R2 7 אום, יחד זה 10 אום, ולכן מוליכות של הענף יהיה 1 חלקי 10, ועוד הענף של R3, המוליכות שלו תהיה 1 לחלק להתנגדות 5 אום, ובסך הכל זה ייתן לנו ש-G11 שווה ל-0.3 סימן. G12 שווה גם ל-G21, וזה יהיה שווה לכל המוליכויות שמשותפות לצומת 1 וגם לצומת 2. מכיוון שאין לנו התנגדויות בין צומת 1 ל-2, לכן G12 ששווה ל-G21 יהיה שווה ל-0 סימנס. G22 זהו סכום מוליכויות שנוגעים בצורה ישירה בצומת 2. יש לנו נגד R4 שנוגע בצומת 2, גודלו 10 אום, ולכן המוליכות שלו 1 חלקי 10. ולכן סכום מוליכויות G22 יהיה שווה ל-0.1 סימנס. זרם קצר 1, ISC1, יהיה שווה לכל זרמי קצר של ענפים שנוגעים בצומת 1. יש לנו רק ענף 1 של R1 ו-R2 עם מקורות מתח E1 ו-E2, ולכן ISC1 יהיה שווה למתח E1 פחות E2 לחלק ל-R1 ועוד R2. E1 84 וולט פחות E2 60 וולט ייתן לנו סך הכל 24 וולט, לחלק ל-R1 ועוד R2 3 ועוד 7 נותן 10 אום, לכן ISC1 יהיה שווה ל-24 חלקי 10 פחות מקור זרם I1 0.5 אמפר שיוצא מצומת 1, ובסך הכל זה ייתן ISC1 שווה ל-1.9 אמפר. ISC2, כלומר זרמי קצר שנוגעים בצומת 2, מורכבים משתי מקורות זרם. לכן זה יהיה שווה לזרם שנכנס לצומת 2 של I1, כלומר 0.5 אמפר, פחות הזרם של I2 שיוצא מצומת 2, לכן זה יהיה מינוס 2.5 אמפר, וביחד זה יהיה שווה למינוס 2 אמפר. עכשיו נרשום את המטריצה של מתחי צמתים. מכיוון שיש לנו שני נעלמים, לכן המטריצה תהיה 2 על 2. G11 0.3 סימנס, G12 0 סימנס, וזרם קצר 1.9 אמפר. בשורה השנייה יש לנו מינוס G21, G21 שווה ל-0 סימנס, G22 קיבלנו 0.1 סימנס, וזרם קצר 2 שווה למינוס 2 אמפר. נעשה את החישוב של המטריצה בעזרת מחשבון ונקבל ש-V1 שווה ל-6.333 וולט ו-V2 שווה למינוס 20 וולט. אחרי שמצאנו את V1 ו-V2 נוכל לחשב את הזרמים בענפים. הזרם דרך נגד R1 ו-R2 תלוי במתח של E1, E2 ו-V1. V1 קיבלנו 6.333 וולט ו-E1 פחות E2 שווה ל-24 וולט, לכן הזרם יזרום לכיוון צומת 1. גודל הזרם יהיה
E1 84 וולט פחות E2 60 וולט פחות V1 6.333 וולט. לחלק להתנגדויות של הענף 3.7 וזה ייתן עוצמת זרם של 1.767 אמפר. הזרם דרך נגד R3 יהיה שווה למתח V1 לחלק להתנגדות R3 וכיוונו יהיה מצומת 1 לכיוון צומת 0. לכן I יהיה שווה ל-6.33 לחלק ל-5 וזה שווה ל-1.267 אמפר. הזרם דרך נגד R4 יהיה בכיוון מ-0 לכיוון צומת 2 מכיוון שקיבלנו V2 גודל שלילי ועוצמת הזרם יהיה שווה לערך המתח V2 לחלק להתנגדות R4, כלומר 20 וולט לחלק ל-10. זה ייתן עוצמת זרם של 2 אמפר. נסרטט עכשיו את שלד המעגל ונרשום את הזרמים שמצאנו בענפים. הזרמים שמצאנו הם זרם 1.767 אמפר מצומת 0 לצומת 1, זרם 1.267 אמפר מצומת 1 לכיוון צומת 0. יש לנו מקור זרם מצומת 1 לצומת 2 בגודל של 0.5 אמפר, זרם 2 אמפר מצומת 0 לכיוון צומת 2, 2.5 אמפר מצומת 2 לכיוון צומת 0. לאחר שסיימנו לסרטט את השלד עם הזרמים, נבדוק את מאזן ההספקים. נתחיל עם סיגמה PR, כלומר סכום הספקי הנגדים במעגל, נשתמש בנוסחה של I בריבוע כפול R, וזה יהיה שווה להספק של R1 ו-R2 ביחד, הזרם הוא 1.767 אמפר, וההתנגדות הכוללת שלהם 10 אום, לכן זה יהיה 1.767 בריבוע כפול 10, ועוד ההספק של נגד R3, הזרם דרכו 1.267 אמפר והתנגדות 5 אום ולכן ההספק שלו יהיה 1.267 בריבוע כפול 5. ועוד ההספק של נגד R4, הזרם דרכו 2 אמפר ולכן ההספק שלו יהיה 2 בריבוע כפול ההתנגדות 10 אום. נעשה את הסיכום של ההספקים ונקבל שסיגמה PR שווה ל-79.25 ואט. לפני שנתחיל לחשב את הספקי המקורות, נבדוק מהו מתח הדקים של כל אחד ממקורות הזרם. ההספק של מקור זרם I1 נקרא לו US1 והוא שווה להפרש המתחים בצמתים, כלומר V1 פחות V2. מכיוון ש-V1 יותר גדול מ-V2, נקבל V1 6.333 אמפר פחות V2 מינוס 20. לכן זה ישווה סך הכל ל-26.333 וולט. US2 יהיה שווה למתח מינוס V2 שמצאנו, וזה יהיה שווה 20 וולט. עכשיו נוכל לחשב את סיגמה PE, לצורך כך נשתמש בנוסחה של הספקים שההספק שווה למתח כפול זרם. לכן זה יהיה שווה למתח הכולל של E1 ו-E2, כלומר 84 פחות 60, כפול הזרם דרכם 1.767 אמפר. במקור זרם I1, המתח והזרם מנוגדים לכן זה יהיה מינוס, גודל הזרם 0.5 אמפר, כפול המתח, הדקים שלו 26.333 וולט. ועוד מקור זרם של 2.5 אמפר, שמתח הדקים שלו 20 וולט, שניהם באותו כיוון, ולכן זה יהיה 2.5 כפול 20 וולט. נעשה סיכום של כל הספקי המקורות, ונקבל שסיגמה PE שווה 79.24 ואט.
אנחנו רואים שקיבלנו מאזן הספקים שאומר שסיגמה פי אר שווה לסיגמה פי אי.